פרק יוד זין. לא תזבח לאדוני אלוהיך שור ושה, אשר יהיה בו מום, כל דבר רע, כי תועבת אדוני אלוהיך הוא. כי ימצא בקרבך באחד שעריך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך, איש או אישה, אשר יעשה את הרע בעיני אדוני אלוהיך לעבור בריתו, וילך ויעבוד אלוהים אחרים, וישתחו להם, ולשמש או לירח, או לכל צבא השמיים אשר לא ציוויתי, והוגד לך ושמעת, ודרשת היטב, והנה אמת נכון הדבר, נעשתה התועבה הזאת בישראל. והוצאת את האיש ההוא, או את האישה ההיא, אשר עשו את הדבר הרע הזה אל שעריך, את האיש או את האישה, וסקלתם באבנים ומתו. על פי שניים עדים או שלושה עדים יומת המת, לא יומת על פי עד אחד. יד העדים תהיה בו בראשונה להמיתו, ויד כל העם באחרונה, וביערת הרע מקרבך. כי ייפלא ממך דבר, למשפט בין דם לדם, בין דין לדין ובין נגע לנגע, דברי ריבות בשעריך, וקמת ועלית אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך בו, ובאת אל הכהנים הלוויים, ואל השופט אשר יהיה בימים ההם, ודרשת והגידו לך את דבר המשפט, ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך מן המקום ההוא, אשר יבחר אדוני ושמרת לעשות ככל אשר יורוך. על פי התורה אשר יורוך, ועל המשפט אשר יאמרו לך תעשה, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. והאיש אשר יעשה וזדון לבלתי שמוע אל הכהן העומד לשרת שם את אדוני אלוהיך, או אל השופט, ומת האיש ההוא, וביערת הרע מישראל. וכל העם ישמעו ויראו, ולא יזידון עוד. כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך, וירשת וישבת בה, ואמרת, אשימה עלי מלך ככל הגויים אשר סביבותי. שום תשים עליך מלך אשר יבחר אדוני אלוהיך בו, מקרב אחיך תשים עליך מלך. לא תוכל לתת עליך איש נוכרי אשר לא אחיך הוא. רק לא ירבה לו סוסים, ולא ישיב את העם מצרימה למען הרבות סוס, ואדוני אמר לכם, לא תוסיפו לשוב בדרך הזה עוד. ולא ירבה לו נשים, ולא יסור לבבו וכסף וזהב, לא ירבה לו מאוד. והיה חשיבתו על כיסא ממלכתו, וכתב לו את משנה התורה הזאת על ספר, מלפני הכהנים הלוויים. והייתה עמו וקרא בו כל ימי חייו, למען ילמד ליראה את אדוני אלוהיו, לשמור את כל דברי התורה הזאת, ואת החוקים האלה לעשותם. לבלתי רום לבבו מאחיו, ולבלתי סור מן המצווה ימין ושמאל, למען יאריך ימים על ממלכתו, הוא ובניו בקרב ישראל.